עכשיו אנחנו רוצים להסביר, או לפחות לנסות להסביר לעצמנו, למה אנחנו לא מצליחים להסביר. וגם לשאול, האם ישראל יכולה לנצל את המוות של רייסי, נשיא איראן, לטובת הסברה? אז אילון לוי איתנו כדי להסביר. שלום אילון. שלום שלום. קודם כל תודה שאתה איתנו. מה הדבר הראשון שמערך ההסברה הישראלי, שאתה היית עד לא בזמן חלק ממנו, צריך לעשות עכשיו, אחרי הדברים ששמענו מהתובע הראשי בהאג? קודם אנחנו נצטרך לקבל הודעה מראש הממשלה ושר הביטחון, שלמיטב ידיעתי לא הגיבו. מערך ההסברה בסופו של דבר לוקח פקודות מהדרג המדיני, והם צריכים להחליט, בטח בהתייעצות עם ייעוץ משפטי, איך רוצים לגשת לנושא הזה, כי הוא רגיש לא רק מבחינה הסברתית, אלא גם משפטית ומדינית. ובהנחה שתהיה התייחסות כזאת בשעות הקרובות מצד ראש הממשלה ושר הביטחון, לאן ממשיכים מכאן ברמה הזאת, שזה נושא באמת כל כך רגיש, אתה יודע, שעושה לנו שם לא טוב בעולם, אם לא היה חסר משהו שעושה לנו שם לא טוב עד עכשיו. קודם כל, המצב קטסטרופלי. בואו נתחיל פה. אנחנו נמצאים בתחתית הבור, ואתה שואל איך מתחילים לטפס קצת החוצה מהבור. עובדה שנפלנו בתוך הבור הזה. עובדה שנכון שיש קמפיין ממומן, משומן, לנסות לצייר אותנו בתור הנאצים החדשים. אבל חלקים נרחבים בעולם משוכנעים שאנחנו מבצעים רצח עם ומרעיבים במחשבה תחילה את האוכלוסייה בעזה. ובנקודה הזו, לשכנע את העולם שאנחנו מכניסים סיוע לעזה ודואגים לצרכים של האוכלוסייה האזרחית, לא הצלחנו לשכנע אותם. יש מספר נקודות שישראל צריכה לגשת בעניין של ה-ICC באופן ספציפי. כמובן שאין לו שום תחום שיפוט פה בארץ, שאי אפשר כמובן לייצר שום השוואה בין ארגון החמאס הרצחני לבין מדינה דמוקרטית שפועלת לפי הדין הבינלאומי. כמובן, יש פה ניסיון להגיד, טוב, טבענו את שני הצדדים, אבל זה לא עוזר לאף אחד אם יש צו מעצר נגד מי שממילא מתחבא במנהרה בעזה ולא מתכוון לצאת מעזה בשום פנים ואופן. וישראל תצטרך לפעול לא רק בחזית ההסברתית, אלא גם בחזית המדינית, ולהבין איזה גב יש לנו מבנות הברית שלנו. האם מוכנות לתת לנו גב, או שבנות הברית מתכוונות לזרוק אותנו פה מתחת לגלגל האוטובוס? ממתינים לתגובה האמריקנית, אנחנו מקווים שהיא תבוא בזמן הקרוב. אנחנו מחכים גם לתגובה הישראלית שעוד לא הגיעה. התגובה הישראלית הרשמית עדיין לא הגיעה, בינתיים מתחבאים מאחורי כל מיני גורמים כאלה ואחרים. אבל אילון, תגיד, המלחמה הזאת במצב הנוכחי, אי אפשר לנצח הרי במלחמה הזאת. יש דרך איכשהו למזער נזקים? כי הנזקים אדירים, אתה אמרת את זה בעצמך. יש הרבה דברים שאנחנו יכולים לעשות, והם לא צריכים לחכות עד למלחמה הבאה, אפשר כבר היום. המדינה צריכה סיירת של דוברים מקצועיים בחוזה, בשכר, בכל השפות. אנחנו המדינה היחידה שנדרשת להסביר את עצמה 24/7. ממשלת ישראל צריכה דובר בצרפתית, בספרדית, מבחינתי אפילו בסואהילית ובשוודית. משימה קטנה עלינו בתור עם עם תפוצות כל כך רחבות. אנחנו חייבים לנהל מערך הסברה בתור חמ"ל לניהול משברים. יש לנו אנשים מעולים, יוצאי דוץ שעשו עבודה מעולה בדובר צהל, יכולים לשדרג את זה לרמה הלאומית. ואנחנו צריכים גם ברמה האסטרטגית להפעיל יותר טוב את התפוצות ולהבין איך אנחנו עוזרים ליהודים שנמצאים במצוקה בארצות הברית, כל מה שקורה להם, ולעבוד ביחד איתם, לעבוד, לגרום להם להשראה ותקווה ממה שישראל עושה, ולהימנע מכל אמירה שדוחפת אותם לסלוד מישראל. תגיד, ימים שלך, למעשה אתה גם עושה את זה היום, נגיד, אתה כן משמש כמסבירנו, גם אם לא בתפקיד רשמי מטעם הממשלה. מה האתגרים הכי גדולים שאתה עומד מולם? האתגרים הכי גדולים שאיבדנו את בדלי הסימפתיה שהיו לנו בתחילת המלחמה. אנחנו עומדים עכשיו למעשה... איפה הרגשת שהיה השינוי הזה? מול כל העולם. באיזו נקודה היה השינוי הזה? שאלה טובה. הלחץ הבינלאומי באמת התחיל באמת כחצי שנה אחרי המלחמה, גם לפני, אבל ברגע שארצות הברית כבר הבינה שהיא לא רוצה שישראל תיכנס לרפיח, אני חושב, ברגע שהתחיל רחץ בינלאומי כבד שלא ניכנס בתחילת הרמדאן, אולי זו הייתה נקודת המפנה. ואנחנו נמצאים עכשיו במצב שמתנהל נגדנו תיק בבית המשפט
בית המשפט הגבוה לצדק, ה-ICJ בהאג, כאשר אף מדינה לא עומדת לצידנו, כי כל העולם מתנגד למעשה בפעולה ברפיח. אפילו בנות הברית שאומרות שהן מחויבות להביס, להבסה של החמאס, מתנגדות לכל צעד שישראל מציעה כדי לממש את זה בפועל. כן, אז אני עוצר אותך לרגע אחד כדי לראות איך אתה עדיין מסביר אותנו לעולם. הנה דברים שאמרת בג'יבי ניוז, נדמה לי, בבריטניה, אחרי המתקפה האיראנית על ישראל. Israel faces a major dilemma, and it faces a major dilemma because what happened last night was not normal. This was an unprecedented attack directly from Iranian soil, over 300 missiles and UAVs, combined with simultaneous attacks from Yemen, from Iraq, from Lebanon, and there would have been from Gaza as well if we hadn't destroyed Hamas's weapons capabilities. Now, on the one hand, the allies that helped Israel fend off this unprecedented attack clearly do not want to see an escalation. We don't either. But on the other hand, Israel cannot allow ballistic missile attacks from Iran to become the new normal. אלון, נדמה לי שג'יבי ניוז הוא ערוץ בעולם הנוכחי יחסית ידידותי כלפי ישראל. איפה אתה רואה את הקשיים הגדולים יותר, באיזה רשתות? בעיקר הרשתות שמזוהות עם השמאל. צ'אנל 4 הוא הכי עוין. צ'אנל 4 בבריטניה. BBC לפחות מרגישים מחויבים להיות, כן, בבריטניה. BBC לפחות מרגישים מחויבים להיות יחסית ניטרלים. Sky News לפעמים המגישים שלהם קצת מנותקים, מפיפונים בלי חוט. אנחנו עומדים מול אתגרים כבדים מאוד, בטח בהקשר הזה. ותבין, אם אתה ניזון מהודעות לתקשורת של האום, אז זה די מתבקש שאתה תגיע למסקנה שתובע בהג הגיע לאותה מסקנה, כי בעצם בנות הברית שלנו לא נלחמות אצלנו חזית הסברה. אתה לא צריך אפילו את ההודעות של האום, אתה יכול לראות את התמונות שמשודרות בעולם. אני חושב שזה מספיק, אתה יודע, בסופו של דבר הצופה הממוצע בעולם רואה את התמונות שיוצאות בעזה. אתה יודע, קל מאוד להאשים את ישראל. נכון, נכון, אבל תראו, המצב הוא הרבה יותר מורכב, לדוגמה, וזה משהו שישראל לא צועקת בריש חוצות גם מסיבות מדיניות. בימים האחרונים לא נכנסה אף מסעית סיוע לעזה מכיוון מצרים. המצרים לא משחררים מסעיות מאל הריש, סגרו את רפיח, ואנחנו הצלחנו אתמול להכניס יותר מ-400 מסעיות, כולה דרך ישראל, ולא מצרים, ולא דרך מצרים. וזה באמת הזוי שבית המשפט ה-ICC עכשיו מאשימים את המנהיגים שלנו בהרעבת האוכלוסייה בעזה, כאשר אנחנו מכניסים משהו כמו פי 2 המזון שנכנס לעזה לפני המלחמה, והמצרים נעלו את השאר. כן. אילון לוי, תודה רבה לך על הרעיון הזה. עדיין המסביר הלאומי, בשבילנו, גם אם אין חותמת רשמית. תמשיך לעשות עבודה טובה. כן, רציתי לצאת אופטימי, אבל יצאתי קצת פסימי מהשיחה הזאת. סומכים עליך, תודה. סליחה. בסדר גמור, נסלח.